טוב. יש כבר ממים. קיבלת מים, נעצר פריזה. עיר, עיר, אנסר. ליב, איס. תכניס, תכניס. בוא לקופסה, תכניס, תכניס. יופי, תכניס שם עכשיו, תסביר. תלעזב את זה, עזוב את השאיבה. דוד, תלחם בסתימה. תלחם בה. כן. תלחם, תלחם בה. תלחם. השתחררה? כן, דום מים. עוד עוד, תן לה שטיפה, תכניס עוד, תכניס עוד, שטיפה. להזמנות 24 שעות, 1-800-300